השם אלוקינו אבקשתו
שטוב לך. למען בית השם אלוקנו, בבקשה טוב לך. איזה זכות. ערב טוב. איזה זכות גדולה. להיפגש ככה ברביעי בערב, בנחלאות, קדושה. טוב, טוב. טוב, טוב. מי שרוצה להיכנס פנימה, יש פה מרחבים נפלאים. שטחי, שטחים אינסופיים של שטיח. קריות בצבע בורדו. זה אז באמת ככה תחיל את ה ננסה ככה כמה רגעים לנשום. להתחבר למתנה של הבורא. שהיא כל כך נגישה, כל כך מאפשרת להחזיר את המרכז למקום שלו. מי שרוצה ורוצה להכניס אוויר דרך הנחיריים ישר אל הריאות. להוציא את האוויר דרך הפה, שזה אוויר שנכנס משני נחיריים, יוצא מאוחד בפה. שלום עליכם. מוזמנים להחיות את כל האיברים בגוף במידע חדש, חמצן חדש. שלום עליכם. ערב טוב. אנחנו מקדישים את הלימוד לכל מי שזקוק להקדשה באופן אישי, פנים בפנים. שלום עליך אחי, איזה כיף שאתה יושב פה מקדימה. ערב טוב חברים. בזמני יש פה מקום, מרחבים פנויים, אם אתם מעיזים. איזה זכות. אז אנחנו ככה ביום רביעי בלילה, שהוא כבר בעצם קשור ליום חמישי. שרת אותו שם לבד במערכה.
בעצם רציתי לגעת הערב ככה באיזה נקודה עמוקה שהיא המפגש שלנו עם החיים מתוך בקשה עמוקה לעבור שינוי עמוק. בעצם יש הרבה פעמים סתירה בין חוויות משנות תודעה שאתה עובר, אם זה במקום מסוים שהיית, או באיזה שיעור, או באיזה תפילה, או באיזה טבע שאתה נמצא, ופתאום אתה מרגיש, זהו, נרפאתי, אני בן אדם חדש. אתה פתאום מרגיש בלי כעס, או בלי עצב, או בלי יסוד אפר שמושך אותך לאפר. פתאום אתה מרגיש איזו שלווה כזאת, אין קונפליקט. ואז אחרי יומיים אתה חוזר לאפר ולחוסר שלווה ולכל המקומות שבעצם חשבת שהם התנקו. יש בעצם הפרשה הזאת שעוסקת באלה המשפטים. הפרשה הבאה, באלה המשפטים אשר תשים לפניהם כי תקנה עבד עברי. שש שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי. יש בזה בעצם איזה סוד גדול. בזוהר הוא עוסק בפסוקים האלה. ספר בית יעקב הוא אומר שהזוהר קשה לו. איך אחרי שהיה את הדיבור הזה, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, אחרי שבעצם בני ישראל ראו כזה אור, איך יכול להיות אחרי כזה דיבור, כי תקנה עבד עברי? איך בן אדם יכול להיות עבד אחרי שהוא טעם את הטעם של החופש? איך? איך יכול להיות בעולם מציאות של עבדות אחרי שהטעם של חופש? איך אני יכול בעצם לחזור להיות עבד אחרי שטעמתי חוויה של חירות בחיים שלי? איך אני יכול לחיות עם זה? זה באמת קונפליקט מאוד מאוד עמוק. כי בעצם בתוך המציאות של החיים שלי, אני חווה פעם בכמה זמן איזה נקודות חופש, קריאות עמוקות של חופש, של חירות עמוקה, שאתה פתאום רואה את הדברים בצורה נורא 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 ברורה, נורא ישרה, נורא חדה. הכל פתאום נהיה שחור ולבן ובהיר. ואז עובר איזה זמן, איזה יום, יומיים, שבוע, ואתה מוצא את עצמך חוזר לאותה תודעת חיים שהיית בה לפני שבוע. בעצם לאותו כאב, לאותם מקומות, לאותם פלונטרים, לאותם מלנכוליות, לאותם מקומות בעצם שהיית בהם. כשאני בחוויית אור מאוד מאוד גדולה, אז אני זהו, אני מבחינתי נרפאתי. אני בעצם בחוויית אור, ואני אומר, טוב, אני עכשיו, מה אני עושה עם כל האור הזה? אני הולך לקנות המון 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 דברים. אני בא לאיזה חנות ואני אומר, טוב, אני רוצה לקנות את זה, את זה, את זה. אתה יודע מה? אני אקנה את הכל. בעל החנות אומר, אתה בטוח? זה מאוד יקר. אין בעיה. סגור על עצמי. בן אדם שיש לו התעוררות רוחנית, הוא ניגש ככה אל עבודת השם, הוא אומר, אני הולך לקחת עכשיו מלא דברים, מלא דברים אני הולך לקחת על זה. ואז אני פוגש את עצמי שוב פעם בתודעת החיים הנמוכה שלי, שאני פתאום שכחתי ממנה לחלוטין, שהיא חלק בלתי נפרד מהחיים שלי, ואני קולט שהיא פשוט, זה לא המדרגה שלי, זה לא המקום שלי. אני עדיין עבד עברי. אני עדיין חתיכת עבד עברי. אני עדיין מגלה שאני לא תמיד בנקודה גבוהה, לא תמיד אני מדבר יפה לעצמי, לא תמיד אני מדבר יפה לאנשים שאני הכי אוהב בעולם, לא תמיד הלב שלי פתוח. אני עדיין עבד עברי. אני עדיין משועבד לכל מיני ומיני מלנכוליות שכאלה.
ובעצם הפער הזה הוא יכול להיות פער שובר, שבעצם אני מזהה שטעמתי איזה נקודת אור, טעמתי איזה כיוון מסוים, איזה כיוון, ושומעים דרך אגב בסדר? זה, כן, הוא לא כזה כמו קיסריה, מה שנקרא, יותר מדי עד כזה. מזכיר לי את ההופעות שלי בקיסריה, שלא היו לי. ובעצם המקום הזה הוא מקום שהוא יכול לשבור את הנפש מאוד. עד כדי כך שאתה אומר, אני כבר לא רוצה, אני כבר לא רוצה לשמוע דיבור פנימי, אמיתי, עמוק, אותנטי וטהור, כי אין לי כוח לאכזבה. לא רוצה להתאכזב. אני לא רוצה לטעום טעם של עונג של הנשמה שלי, אני לא רוצה לטעום טעם שאני בטוב עם עצמי, כי אין לי כוח לאשליה הזאת. זאת חוויה מאוד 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 כואבת. אשליה הזאת חוויה כואבת מאוד. במעמד הר סיני, הדיבור הראשון שהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, הוא בעצם אמר איזה דיבור מאוד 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 ברור, והיה כתוב שם, וכל העם רואים את הקולות. הייתה מדרגה נורא עמוקה, שהיא נקראת לראות קולות. כשאתה רואה קולות, זאת אומרת שעברת לפאזה אחרת בחיים שלך. יש לנו מדרגה של לשמוע, ויש לי מדרגה של לראות. מדרגה של לראות זה בעצם מדרגה שאני יכול פתאום לקלוט את כל הוויית החיים שלי, אני יכול לקלוט את הנסיעת הפכים, אני פתאום רואה דבר והיפוכו, אני מצליח לראות כמה דברים בבת אחת. שמיעה זה בעצם משהו שהוא הדרגתי. יש כלל שמובא בגמרא ששני קולות לא יכולים להישמע בבת אחת. כשבן אדם מדברים איתו שני אנשים בבת אחת, הוא לא מצליח לשמוע. צריך אחד אחד. שני קולות לא נשמעים בבת אחת. חוש השמיעה שלי הוא בעצם חוש שנוגע בהדרגה. וחוש הראייה הוא מרמז בעצם על תודעה מאוד מאוד מהירה שיכולה לקבל המון מידע בלי הדרגה. יש המון דברים שאנחנו רואים לשבריר שנייה, ואחרי זה אני יכול לנתח את מה שראיתי, ואני אקלוט המון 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 פרטים בתוך הראייה הזאת. וכל העם רואים את הקולות, זה אנוכי השם אלוקיך. זה בעצם דיבור שהוא פתאום הכל היה ברור, פתאום הכל נפתח. זה שהכל פתאום ברור ונפתח, אלה נקודות בחיים שלנו. שלום עליך אחי. שהכל נפתח זה מקומות, יש לך פה קרית אדומה אם אתה רוצה, אם אתה מעיז. סכן, נטלתי אותך. יש גם כחולה. אם תשב על הקרית הכחולה, לא תוכל לחזור אחורה. שריך. אז כל העם רואים את כל העם רואים את הקולות. המקום הזה שהדיבור שנקרא אנוכי השם אלוקיך הוא בעצם גילוי כל כך בהיר שהוא פשוט מגלה לי את מה שנמצא בתוכי. את האור הזה שנמצא בתוכי. את האור הזה שהוא פתאום, אתה לא עבד של אף אחד. אתה לא עבד של המעביד שלך. אתה לא עבד של ההורים שלך. אתה לא עבד של המורים שלך. אתה לא עבד של הילדים שלך. אתה בן חורין. זה לא אומר שאני לא יכול להיות מחויב או מתמיד. זה בכלל לא, לא על זה אני מדבר. אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר על איך אני נוכח. אני לא מרצה, אני לא נעלם, אני לא נסתר, אני פשוט נמצא שם. זה נקרא אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, וגם דיברנו על זה שבוע שעבר, על הפסוק הזה. פסוק מאוד מאוד משמעותי בקבלת התורה. ובני ישראל כשהם שמעו את הדיבור הזה, כתוב שהם מרוב שהוא היה חזק הם מתו. כי בעצם כשאני שומע פתאום את החיים שלי בצורה גלויה, את הנשמה שלי, את האישיות שלי כמו שהיא, בלי הסתרה, אז אומר אמירה מאוד מאוד לא פשוטה, שהחיים המשועבדים שהיו לי הם כבר לא יהיו יותר. זה נקרא מוות. מוות זה אומר שבעצם הולך להיות פה שינוי חד משמעי. כוח הראייה הוא לפעמים מביא לי תודעת חיים מאוד מאוד מאוד
חותכת, מאוד לא חומלת, מאוד חדה. לפעמים אתה מגיע לבן אדם ואומר לך את זה בפנים, לפעמים אתה מגיע למורה, לפעמים אתה מגיע לסתם איזה חבר, לפעמים אתה מגיע למישהו שכועס עליך, והוא אומר לך, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, הוא אפילו לא התכוון לזה, אבל פתאום חטפת בבת אחת איזה דיבור כזה אמיתי, שאומר לך בעצם מי אתה באמת, ואתה אומר, אם אני לוקח את הדיבור הזה, ואני מאוד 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 לוקח אותו, בלי להסתכל אחורה, אני בעצם מורג את כל, את כל האיך שמכירים אותי עד היום אנשים, את כל האיך שאני מכיר את עצמי, את כל העבד שבי. אני בעצם מורג את העבד הזה שבי. זה מפחיד. רבי נחמן הוא מדבר על זה שיש שני סוגים של שכל. יש שכל קדמי ויש שכל אחורי. השכל הקדמי הוא בעצם מגלה לי את ראיית העיניים, שהוא בעצם מאפשר לי לראות בת אחת את הדברים כמו שהם, בלי הדרגה. פתאום איפה אני מונח? יש לנו מקומות כאלה בחיים שפתאום אתה קולט את הנקודה שלך, את קולטת את הנקודה שלך. הנקודה הזאת היא מאוד מאוד משמעותית, אבל היא בפער נורא גדול מהחיים. שלום עליך. בני ישראל אומרים למשה רבנו אחרי הדיבור הזה, אנוכי השם אלוקיך, הם אומרים למשה, שמע, דבר אתה עמנו ונשמע. אנחנו לא רוצים שהקדוש ברוך הוא ידבר איתנו, כי כשהוא מדבר אנחנו לא שומעים, אנחנו רואים. זו תודעה אחרת נפתחת שם. וכשאתה רואה את הקולות, אתה בעצם בתודעה בלי הדרגה. דבר אתה עמנו ונשמע, כדי שיהיה לי בעצם יכולת להבין בצורה הדרגתית. בעצם בהדרגה זה בעצם אומר להתאים את הדיבור הזה לחיים שלי, לאט לאט, בצורה הדרגתית. משה רבנו אומר להם, אל תיראו, אל תפחדו. אתם יודעים למה הוא אמר לכם, אנוכי השם אלוקיך? הוא אמר לך, אנוכי השם אלוקיך, הוא אמר לך, אנוכי השם אלוקיך, בגלל שתי סיבות. סיבה אחת, בעבור נסות אתכם, בשביל שתגדל. נסות זה מלשון נס, לגדול. הוא דחף לך את הידע הזה שנקרא אנוכי השם אלוהיך, כי הוא רוצה שתגדל, כי הוא רוצה שתגדלי. הסיבה השנייה, בעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחתיו. המובן, הדבר השני הוא בעצם בושה, שאני בעצם מתבייש מהאישיות שלי. אני כבר לא אוכל, בעצם כשטעמתי טעם של האישיות שלי, אני כבר לא יכול יותר לא לדייק. יהיה לי שם איזה, אני אתבייש מעצמי, אני אתבייש בעצם מהאנוכי הזה, הברור הזה שגיליתי. בעצם הרגע הזה שאתה מגלה מי אתה, במובן העמוק של הדבר, ברגע שאת מגלה מי את במובן העמוק של הדבר, אתה כבר לא תוכל לחזור אחורה יותר. יש שם איזה חוסר טעם לא להיות אותה אחרי זה. בעצם הבורא, אחרי שהוא מכניס את הגילוי הזה שהוא מאוד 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 ישיר ללב שלי, שנקרא אנוכי השם אלוקיך, הוא מצפין אותו והוא מחביא אותו בתוך הלב שלי בצורה של גלגל. הגלגל הזה הוא תמון בתוך הבטן, ואז אני חוזר לחיים שלי כי תקנה עבד עברי. אני שוב פעם חוזר לאיך שהייתי לפני שבוע, לפני שראיתי את הגילוי הזה. כאילו לא היה פה כלום. לפעמים אתה מגלה בעצם חלקי אישיות, אתה נמצא לבד באיזה מקום, ואתה אומר, וואי, הלב שלי נפתח, אני בן אדם אחר, אני מגלה דיבור אמיתי, דיבור כנה, דיבור שהוא נושם, שהוא חי, ואז אתה מרגיש ממש טוב עם הדיבור הזה, ואז פתאום אתה פוגש את החבר שלך מהבית ספר, אומר לך, מה נשמע? ואתה מהר מהר מחביא את הדיבור האמיתי הזה שהיה, אתה אומר רק שלא יגלה את הדיבור האמיתי שלי, אני לא יודע איך לגלות לו את הדיבור האמיתי שלי, ואני מחזיר את עצמי לדיבור של הבית ספר הסתמי כזה, הנבוב, החלול שהיה לי איתו. אני מוצא את עצמי פתאום מדבר, ומדבר בצורה בעצם שהיא לא כנה לעצמי. המעבר הזה בעצם בין המקום שהוא מסכים להיות
להיות שם בצורה נורא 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 בולטת לבין התודעת חיים שלי, הוא מעבר של קונפליקט מאוד מאוד גדול. ודווקא מה שרציתי לדבר היום, הערב, זה על הנקודה של איך אני דווקא עובד עם העבד, עם העבד העברי שבי. בעצם אני לא כועס עליו. אני לא כועס עליו, ואני לא מתעלל בו. אחרי שגיליתי נקודה אמיתית, ואני קולט שהנקודה הזאת היא עדיין מסתתרת בתוך המרחב של החיים שלי, אני עדיין עבד עברי, אני עדיין קונה את העבד העברי הזה. אז אני מבין שיש לי עדיין מסע עמוק לעבור במהלך החיים שלי, אבל זה מסע שנקרא לצאת לחופשי. המסע הזה לצאת לחופשי, הוא המסע למצוא את הדיבור שלי בעולם. בעל שם טוב, הוא היה מהפכן מאוד מאוד גדול. הוא הביא איתו אמת מאוד מאוד גדולה. והוא, אחד הפסוקים שהוא מביא איתו בהרבה תורות, זה... שכחתי אותו. את הפסוק הכי חשוב בעולם. שכחתי. כן, אני אשאי זכר רגע בפסוק הזה. אני אגיד אותו ואז אולי אני אדייק אותו, כי אני אומר אותו לא נכון. פסוק מקהלת. כל אשר תמצא ידך לעשות, בכוחך עשה. כן, נכון? נכון? כל אשר תמצא ידך לעשות, בכוחך עשה. ככה מובה. כל אשר תמצא ידך לעשות, בכוחך עשה. בעל שם טוב מביא על זה כמה וכמה תורות, שהוא אומר, שמה בן אדם, יש שתי תנועות. יש תנועה אחת שאני עושה המון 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 דברים, והם לא קשובים לאישיות שלי. הם לא קשובים לנקודה הפנימית שלי. אני עושה המון, אבל אני לא מסופק בעשייה שלי, כי אני בעצם עושה דברים בלי קשר לאישיות שלי. אבל אם אני בעצם מהפך את צורת ההסתכלות שלי למצב שאומר, כל אשר תמצא ידך לעשות, בכוחך עשה. זאת אומרת שהמהלך שלי הוא מהלך הפוך, שהוא מחפש את האישיות שלי ומתחיל לנסות לבטא אותה. זה מסע של חיים, זה המסע שלנו. המסע שלנו זה הפסוק הזה. כל אשר תמצא ידך לעשות, בכוחך עשה. זאת אומרת, מה שאתה מצליח לעשות, איפה שהיד שלך מוצאת נקודות של אמת, של מקוריות, של אישיות, אז תעשה את זה. לך על זה. תנסה לגלות את המשפט שלך. תנסי לגלות את המשפט שלך. עוד ועוד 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 דברים שאתה עושה שהם קשורים לאישיות שלך, הם בעצם מעלים אותך, הם מגביעים אותך, הם הופכים אותך ליותר אמיתי. הם בעצם משחררים אותך מהעבדות הזאת. לצאת ממצב של עבד למצב של חופשי, זה לא בבת אחת, זה בתהליך. זה בתהליך. אני בעצם מוצא את עצמי כל כמה זמן גואל עוד איזה חלק באישיות שלי. יש לי חלקים באישיות שהם משועבדים. אני מגלה שכשאני נפגש עם ההורים שלי, אז יש שם מקום לא כנה. ואז אני משועבד, אני עבד. אני עבד של מה? אני עבד של החרדות שלי. אני עבד של הפחדים שלי. אני מגלה שיש כל מיני חברים שאני מתחזק את הקשרים איתם כבר שנים, בחוסר כנות, ואני עובד אצלהם. אני עובד אצלהם, אבל הם לא משלמים לי על זה. זה החוויה הכי מדכאת, שאתה עובד אצל בן אדם שהוא לא משלם לך. בעבודת הריצוי, זאת עבודה שהיא מאוד מאוד מרוקנת, והשכר שאתה מקבל על זה, זה עוד רגע אחד שאני, החרדה שלי מקבלת את המענה שלה. אני מבין שאני בעצם קלוא בשעבוד, אני משועבד לתודעת החיים של עצמי. זה לא שחור ולבן, יש לי בעצם כל מיני מקומות שבהם אני משועבד, ויש לי מקומות שבהם אני נגאלתי. איזה מתנה זה לראות מקומות שבהם אתה בגאולה? זה מתנה.
החלק שאתה בגאולה זה נקרא הוא בשביעית יצא לחופשי חינם. פלא. בעצם אני בטוח שהמחיר של לצאת לחופשי הוא מחיר נורא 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 יקר. בחופשי יצא לחופשי חינם. תדע לך שבסוף היציאה הזאת היא הרבה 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 יותר זולה ממה שחשבת, להפך. אני מזהה כל מיני חלקים בתוך הנפש שהם משועבדים. אני מזהה שהגישה שלי לפרנסה היא משועבדת. אני משועבד שם, אני בחרדה. אני בחרדה, אז אני כל הזמן פוגש בוסים שאני צריך לרצות אותם. אני צריך לא להיות אמיתי לידם. שש שנים יעבוד, אני מתברר מול ששת הכיוונים שלי, ששת השינויים המרכזיים. ובשביעית, כשאני אצליח להגיע לנקודה השביעית, שהיא הנקודה הפנימית, שנמצאת במרכז חלל הנפש, שנקראת אנוכי השם אלוקיך, ברגע שאני אסכים להגיע לשם, אני יוצא. זהו. זה מה שאני צריך. פלא גדול. כתוב בשיר השירים, לחייו כערוגת הבוסם. מדרש אומר על זה, מה זה לחייו כערוגת הבוסם? שהקדוש ברוך הוא, כשהוא דיבר את הדיבורים שלו, כשהוא אמר, אנוכי השם אלוקיך, זה עשה כזה ריח של בוסם בכל העולם. לא היה מקום אחד פנוי מהבוסם הזה. מדהים. לחייו כערוגת הבוסם. לא היה מקום אחד בעולם פנוי מהבוסם הזה. זאת אומרת שנשאר לי בכל איברי הגוף, כששמעתי את הדיבור הזה, אנוכי השם אלוקיך, נשאר לי בכל איבר ואיבר מהגוף שלי, מהנפש שלי, איזה בוסם אמיתי של זיכרון של איך להיות אדם חופשי. הבוסם הזה בעצם, ברגע שבני ישראל שמעו את הדיבור הזה, הם כל כך נבלו, כל כך נבלו, הם אמרו, דבר אתה עמנו, הם אמרו למשה, אמרו, אנחנו לא בנויים לכאלה ריחות, זה ריח מלחיץ אותי יותר מדי, אני נלחץ, אני מזהה כאלה עוצמות חיים, שמיד אני מפעיל אצלי את כל ההתנגדות שיש, אני אומר, זה לא פרקטי, זה לא רלוונטי, זה לא רציונלי, משה רבנו אומר להם, שמעו זה, הקדוש ברוך הוא אומר לכם, הוא ממש רציונלי, הוא הקדוש ברוך הוא, אפשר לסמוך עליו, כן, אבל תשמע, זה סיפור, זה להרוס את כל העבר שלנו, זה למות, זה בעצם מציאות שאני, תשמעו, אל תפחדו, זה הולך להיות הרפתקה מאוד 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 רצינית, שהתוצאה שלה אומרת גדילה, וחוסר הסכמה להיות יותר עבד. זה מה שזה אומר. בעצם ההסכמה שלי להוריד את ההתנגדות לנקודה הפנימית, היא אומרת, הסכמה להיות אדם שהוא גדל, והסכמה שאני כבר לא רוצה להיות יותר עבד, שכבר אין לי את הסבלנות לדבר הזה. אין לי את הסבלנות יותר להיות עבד של אף אחד, כי מאמר השיר לא עובדת בשביל אף אחד. לא, לא. כן. זה מין חוסר סבלנות טוטלי שהוא יוצא לך מכל כיוון שאומר, אני לא מוכן יותר לדבר הזה. זה תוצאה של הדיבור, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. זהו, יצאת משם. אתה כבר יצאת משם. זה שאתה עדיין במצרים, זה כי יש לך איזה עניין שחזרת לשם, אבל גם יצאת משם. פלא גדול. פלא גדול. בזוהר על הפרשה, המפילים האלה ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, מובא, זהו סדר הגלגולים. הגלגולים של הבן אדם, יש תורה שנקראת, תורת הגלגולים, יש ספר שלם שנקרא שער הגלגולים של הארי הקדוש. אבל יש עוד פירוש למילה הזאת, אלה סדר הגלגולים. אנחנו גם, מעבר לגלגולים שאנחנו עוברים על הפלנטה הזאת, יש לנו את הגלגולים שאנחנו עוברים בתוך המסע הזה של החיים. כמה וכמה שינויים אנחנו עוברים. אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, זה הכוונה, תודעת המשפטים, כל כך הרבה משפטים שעוברים דרכנו, כל כך הרבה מילים שעוברים דרכנו. יש לנו את התפילה הזאת בראש השנה, ותוציא לאור משפטנו. לכל מאדם יש את המשפט שלו, את הדיבור שלו, את הדיבור שלך, את הדיבור שלך, להוציא לעולם, את היצירה שלך. ובעצם יש סדר לגלגולים. הגלגל הזה,
מובא שהגלגל הזה שנקרא אנוכי השם אלוקיך, הוא תמון לי בתוך הלב, והוא בעצם מגלגל לי את החיים. אם אני אעמיק בעבדות שיש לי, במשועבדות שיש לי, לכל מיני אנשים במהלך החיים שלי, ולכל מיני תכונות שיש לי, שאני לא, אני מרגיש שהתכונות האלה, הן לא מבטאות את האני הפנימי. זה גם כן מקומות שאני בעצם משועבד אליהם. אני משועבד ללהיות בן אדם מסתגר. כשכואב לי אני מסתגר, אני סוגר את הלב שלי, סוגר את המבט עיניים שלי ואני נהיה מקופח. ואני מזהה שאני משועבד שם לאיזה משהו. אני עבד. אני חתיכת עבד עברי. אני מזהה שאני משועבד לכל מיני תכונות לא נעימות שאני מגיב בעצם עם התכונות האלה. לחיים אני מתחבר בעצם לגלגל הזה שיכול להפוך את הכל. זהו סוד הגלגול. גלגול זה בעצם דבר שיכול ברגע אחד להתהפך מדבר אחד להיפוכו, אם אני אצליח לגעת בנקודה השביעית. זה בעצם יאפשר לי לעבור שינוי. לעבור שינוי זה בעצם להיחשף אל הגלגל הזה. בשיר השירים כתוב גל נעול. כתוב שם גם גן נעול. גן נעול אחותי קלה, גל נעול. בזוהר הוא מביא שגן נעול, גן, זה בעצם המפגש מול החיים. זה נקרא גן, הגן של החיים. אתה קולט שמשהו בחיים נעול, זה הגן הזה. ויש עוד תודעה שנקראת גל נעול. גל זה הנביאה הפנימית. הדיבור הזה שנקרא אנוכי השם אלוקיך, נעלתי אותו כל כך חזק, אני כל כך מתנגד לאישיות של עצמי, שכשאני בעצם מגלה למה הגן שלי נעול, כי הגל שלי נעול. גל כמו גלגל. ככה מובא. גל כמו גלגל. הגלגל הזה נעול. הגלגל הזה שנמצא בתוכי בעצם שמשדר לי אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, יצאת משם כבר. הגלגל הזה שבעצם יכול להפך לי את החיים ממצב אחד להיפוכו, הוא נעול. זאת אומרת שיש לי עניין לפתוח אותו. מעיין חתום. הגל הזה הוא בעצם הגלגל שהוא בעצם בתוכו נמצא המעיין של הנביאה של האישיות שלי. אז הבעל שם טוב אומר שהמסע לרפא את הקשר בין הגל אל הגן, בעצם בין האישיות שלי לבין מציאות החיים שלי, הוא תלוי במקום הזה שנקרא כל אשר תמצא ידך לעשות בכוחך עשה. זאת אומרת, יש לי בקשה עמוקה, אמיתית, להיכנס למהלך בחיים שלי שהוא מבטא את האישיות שלי. זה בעצם צעדים, צעדים שאני עושה אותם. אני מחפש את המקומות שאני הכי קל לעשות אותם, ובהם אני מתחיל. אני מחפש את האנשים שאיתם אני יכול להיות הכי כנה, ואני מתחיל להיות כנה איתם. זה ביטוי לעשייה שקשורה לאישיות שלי. יש בתוכי איזושהי סוג של כוונה פנימית, כיוון פנימי. ואני לאט לאט מתחיל לבטא את הכיוון הפנימי הזה בעולם העשייה שלי. ואז אני מסתכל ואני אומר, אני לא מוצא שום כיוון פנימי. כשאני לא מוצא שום כיוון פנימי, זה קורה לי הרבה פעמים, זה כי אני מזהה שהגל כל כך נעלתי אותו חזק, עד שאני לא מצליח אפילו לשמוע אותו. כל כך נבהלתי מעצמי, אני כל כך מפחד מעצמי, זה כל כך מפחיד אותי. כי אני אומר, אם אני אביא את עצמי, ההורים שלי יזלזלו בי. החברים שלי יזלזלו בי. מישהו שם יצחק עליי. מישהו שם בעצם לא יעריך אותי. מישהו שם לא יראה אותי. ראינו ביום שני, בשיעור, דיברנו על העבודה שמדבר עליה רבי שמעון בן נתנאל, בפרקי אבות, מידה טובה שיעבור לו האדם, הרואה את הנולד. יש בעצם בתוכך, הנולד הזה זה בעצם הגל. כל כמה זמן אני מגלה משהו פנימי נולד, משהו רענן שמסכים פתאום להיוולד, אבל העבודה שלך זה לראות אותו. לראות אותו, לתת לו תשומת לב. לתת לו מיקוד. להגדיל אותו.
ככל שבעצם אני אסכים להתחיל לראות את הנולד, אז אני אתחיל לתת לו להנחות לי את הדרך. למצפן הפנימי הזה, לגל הנעול, לסוד הגלגולים. ככל שאני יותר מחובר לגל הזה, אז אני מתגלגל יותר נכון במהלך החיים. משהו שם מסכים בעצם להתגלגל בצורה יותר נכונה, משהו שם מסכים להיפתח, משהו שם מסכים לנוע. כשאני מזהה שאני עבד, עבד עברי, אז אני פשוט מגלה שמשהו שם ננעל מאוד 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 חזק. בעצם המסע הזה מבקש ממני המון המון מקוריות. כתוב בגמרא, רבים ניסו כרבי שמעון ולא עלתה בידם. יש מאמר בגמרא שרבי שמעון יש לו הנחיה לחיים, לדרך חיים. הרבה ניסו לפעול לדרך חיים כמו רבי שמעון ולא עלתה בידם. בעל שם טוב אומר, למה לא עלתה בידם? כי הם ניסו להיות משהו שהם לא. הם ניסו להיות כמו רבי שמעון. העבודה שלי זה להיות כמו אני. העבודה שלך זה להיות כמו אתה. העבודה שלך זה להיות כמו את, כמו מי שאת. בעצם אני מחפש את הנקודה המקורית, אני נעזר בהמון המון אנשים שהם יעוררו אצלי את הנקודה המקורית. הם נותנים לי השראה, בסופו של דבר ההשראה הזאת היא להיות את. ואתה יודע מי אתה, את יודעת מי את. כשאני אומר שאני לא יודע מה הכיוון, בדרך כלל הסיבה לזה שאני יודע מה הכיוון, אבל אני מפחד. כשאני אומר שיש לי המון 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 ספקות בקשר הזה, בזוגיות הזאת, זה בדרך כלל אומר שאין לי שם ספקות, אבל אני נורא נורא מפחד. אני נורא נורא מפחד. ואני כבר מורח את עצמי ואת הבן אדם הזה שלידי יותר מדי זמן, כי אני מפחד. אני מפחד. הגן נעול כי הגל נעול. אני קולט שמשהו נעול בתוך הגן הזה, כי כבר אני לא סובל להיות עבד יותר. אני כבר פולט את זה מכל מיני כיוונים, ויש לי איזו בקשה עמוקה להתחיל לקבל את ההנחיה שהעשייה שלי היא תהיה קשורה לנשמה שלי. בכל מיני דברים, ככל שאני יותר אגדיר את הקשר בין הנשמה שלי, בין הכיוון הזה שיש לי לבין העשייה, אז הדברים יהיו יותר ברורים. גם הקול הזה הוא יהיה יותר ברור, כי בעצם ככל שאני קשוב לקול הזה, הוא נהיה יותר ברור, הוא נהיה יותר רציני, הוא נהיה יותר חותך, הוא נהיה יותר משמח, הוא נהיה יותר ברור. ככל שאני רגיל במשך המון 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 שנים לשמוע את הקול הזה ולסגור אותו, לסגור אותו, לסגור אותו, אז יש לי עבודה, עבודת עומק לפתוח את מה שנעלתי במשך המון המון שנים. נעלתי מכל מיני סיבות, כי ככה חינכו אותי, כי ככה למדתי שזה נכון. אני בעצם נועל אותו בכל מיני שמות כמו ענווה, אבל זאת לא ענווה, זה שקר, אני מגלה על עצמי שזה שקר. אני נועל אותו בכל מיני שמות כמו אני עדיין לא מוכן לדבר הזה, אבל כבר עשיתי את כל הקורסים האפשריים. הייתי בכל הסדנאות, איזה לא מוכן לזה, אני דוקטורט מעלך, מה לא מוכן לזה? אני אומר, אני עושה עוד איזה סדנאונת קטנטונת כזאת אולי, ואז... אני הכי מוכן לזה. אני פשוט צריך לא לפחד להיות אני. לא לפחד להחזיר את הבוסם הזה לאיברים שלי. כשבן אדם מתחיל לעשות את מה שהנשמה שלו אומרת, יוצא ממנו ריח טוב. ממש ככה. מתחיל לצאת ממנו ריח טוב, ריח של חופש. מכיר כמה אנשים כאלה שאתה רוצה להסניף אותם פשוט, להריח אותם, יש להם ריח של חופש. אתה מסתכל, אתה אומר, בוא נה, הבן אדם הזה עושה את העבודה. הוא עושה את מה שהבעל שם טוב אמר. על פי קהלת, כל אשר תמצא אתך לעשות, בכוחך עשה. יש את העבודה שלנו מהכוח אל הפועל. כוחך זה בעצם הנשמה הקדושה. לעשות את הנשמה הקדושה. לעשות את השבת. זה נקרא לעשות שבת. אתה בא לעשות שבת, זה בעצם להעביר את השבת לעולם העשייה. להעביר את הנשמה הזאת שנמצאת בתוכך, עשה. את האנוכי הזה, את המקום העמוק הזה, הברור. אז בזוהר הוא כואב את הכאב הזה, הוא אומר, איך אחרי שראית את האישיות שלך, איך אתה יכול לחזור להיות עבד?
איך אתה יכול לחזור להיות עבד? אבל הרבה ניסו כמו רבי שמעון, ולא עלתה בידם. כי גם המסע לצאת מעבדות לחירות, זה המסע שלי האישי. אף אחד באמת לא יכול להדריך אותי שם, הדרכה מוחלטת. אני צריך להתחבר למדריך הפנימי שנמצא בתוכי, והוא יגלה לי את הדרך איך אני יוצא לחופשי חינם. הבית יעקב הוא מגלה שיש שלושה צעדים לצאת לחופשי. הצעד הראשון, חופשי מלשון תחפושת. תחפושת זה גם אותו שורש של חופש. אתה פתאום מגלה שאתה בתחפושת עם כל כך הרבה אנשים. אתה מזהה שאתה לא כנה, אני מזהה על עצמי שאני לא כנה בקשר הזה. החוסר כנות הזאת יכול להתבטא בנחמדות יתר, יכול להתבטא בריצוי, יכול להתבטא בנימוס או בכבוד מופרז שהוא לא רלוונטי. זה תחפושת, פשוט תחפושת. זה יכול להתבטא בצדקנות מעצבנת שהיא פשוט מכסה לאיזה חוסר כנות פנימי, ואני בצדיקות שלי ככה נתפס לאיזה משהו מתייפה, לפעמים על חשבון האחר. אני מוצא לי איזה כמה כאלה לא צדיקים שנותנים לי להרגיש טוב עם עצמי. השלב הראשון שבאדם מתחיל לצאת לחופשית הוא כשהוא מגלה מקומות של תחפושת. מקומות האלה הם בעצם מקומות שאני לא כועס על עצמי בכלל. אני רק צריך לגלות את המקומות האלה בלי שיפוט, אבל בתשומת לב. כשאני מגלה תחפושת, אני יכול נורא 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 להיות באשמה או בהאשמה על עצמי. אני יכול לכעוס על עצמי. אני יכול להיפגע מהאישיות של עצמי. זה דבר אחד. זה נקרא תחפושת. יש אתגר גדול בשלב הזה שאני נמצא בתחפושת, לא להיבהל מהמקום הזה, להיות שמה, רק לדעת את זה ולהיות שמה. לפעמים שלב התחפושת הוא שלב מאוד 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 חשוב. השלב השני הוא נקרא חיפוש. חיפוש הוא קשור לתחפושת. בעצם התחפושת והחיפוש הם באים ביחד. יש שלב בגיל צעיר של הוויית החיים שלנו, אולי בגיל 4 או 5, שאנחנו מחפשים. מה אתה מחפש, ילד? וואלה, אני מחפש את הזהות שלי. איזה יופי. לך על זה. אני בן 30 ואני גם מחפש אותה. בגיל 4 אנחנו מחפשים את הזהות לראשונה. החיפוש הזה הוא חיפוש עמוק. וחלק מהחיפוש ולשים תחפושות. אני בעצם מגלה בן אדם, הבן אדם הזה מדהים אותי, הוא נראה לי אור חבל על הזמן, ואני לוקח את הסורק אותו בסריקה ילדית, ואני מלביש אותו על עצמי. אני מתחיל להיות כמוהו. בעצם השלב הבריא הזה של תחפושת, כשהיא נהיית בריאה, אני בעצם מלביש את הבן אדם על עצמי, נותן לו להיטמע בתוכי, ומכניס אותו לנקודה הפנימית שנקראת אנוכי, עד שהוא נהיה חלק ממני. אבל הרבה פעמים ההורים מפריעים לי במסע הזה ואומרים, למה אתה לא אתה? הם מפריעים לי להתחפש כמו שצריך, ואז בעצם אומרים לי, תהיה אנחנו בן, שזה אנחנו גידלנו אותך כדי שתהיה אנחנו. מה נעשה שגם להורים יש פיצי ילדות? אני אומר את זה בתור הורה, אני יודע את זה על בשרי. כשאני אומר לילד, למה אתה לא אתה? אני בעצם אומר לו, בן, בת, תהיה אני. כשאני לוקח את הדיבור הזה ברצינות, אני אומר, טוב, זה ממש נוראי, ואני לא עושה את המסע הזה כמו שצריך, את מסע התחפושת ומסע החיפוש, אני דוחה אותו באיזה 10 שנים עד גיל 14. אני אומר לו, גיל 14, נחזור לחפש שוב פעם. אני חוזר לחפש, אבל אז ההורים כבר רואים את זה הרבה פחות נחמדות, אני חוטף אנשים מטורפים שאומרים, למה אתה לא אתה? תראה מי אתה מסתובב עם כל מיני יצורים כאלה, אני אומר, טוב, אני אדחה את זה בעוד איזה 10 שנים.
גיל 24, אני חוזר להתחיל לחפש, שם לעצמי כל מיני תחפושות של אנשים. אני כל כך נבהל מהדיבור הפנימי שמנסה להחזיר אותי לא להיות מחפש, שאני מפסיק לחפש ו... מחזיר את זה עוד 10 שנים אחורה. ואז אני מגלה שיש כל מיני דמויות עוצמתיות שאני פשוט מתחפש לידם. אני פשוט מאבד את הזהות העצמית שלי. זה יכול לעלות המון המון כעס, המון האשמה, המון עצב, המון אכזבה. אני מרגיש את ההורים שלי מתאכזבים ממני. צריך לדעת שהשלב הזה שאתה שם תחפושת, זה שלב שאתה מחפש את הנקודה הפנימית שלך, זה שלב מאוד מאוד חשוב. ואם לא עשית אותו בגיל 4, אז תעשה אותו בגיל 34, או 54, או 55, גם בסדר. תעשה אותו, מתי שתעשה אותו, תפרגן לעצמך פעם אחת, כי עד שלא, כל אותי יהיה שמה, ברגשות אשמה או בכעס עצמי, לא תוכל למצוא. אתה לא מאבד זהות, אתה מוצא אותה. אתה מחפש אותה עכשיו. אלה שני השלבים מגיעים ביחד, תחפושת וחיפוש. ואז יכול להגיע לשלב השלישי שנקרא הצל החופשי. שלב החופש. חופש זה בעצם שאני מאפשר לעצמי להיות. יש לי המון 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 שיקולים למה זה לא נכון להיות אני. למה זה נכון להיות משועבד. למה זה נכון לרצות. אני צריך מאוד מאוד לסמוך על הדיבור של הבורא ועל משה רבנו שאומר לי, אל תפחד. אתה יודע למה אתה? גילית מי אתה? בשביל לגדול. כי יש לך אפשרות לגדול. יש אפשרות שהגן הזה לא יהיה נעול. יש דרך לפתוח אותו. אם תפתח את הגלגל הזה שנמצא בתוך הלב שלך. את הגלגל הזה שנאמר בו סוד האישיות האלוקית שבך. כל אשר בכוחך... שכחתי כבר את הפסוק שוב פעם. כל אשר תמצא ידך לעשות, בכוחך עשה. כל אשר תמצא ידך לעשות, כל מה שאתה יכול לעשות, שהוא קשור לאישיות שלך, תעשה כמה שיותר. אם יש לך יצירה, תתחיל לעשות אותה. תתחיל ליצור. אם יש לך אומנות, תתחיל לעשות אותה. תתחיל לעשות אותה. אם יש לך אפשרות להתחיל לדבר אמת עם הבן אדם הזה, תתחיל לדבר עם הבן אדם הזה. אם יש לך אפשרות לחפש מקום עבודה יותר מכוון, תעשה אותו. תזהה כשאתה לא בקשר עם הכיוון הזה. כשאתה מזהה שבעצם אתה עובד מתוך הפחד שלך, אז ברגע הראשון שיהיה לך כוחות להשתחרר, תשתחרר. בשביעית יצא לחופשי חינם. יש לנו תפילת עומק לגלות בעצם את הנקודה הזאת שתנחה לנו את הדרך. מעשה נפלא שסיפרה לי אותו אשתי היקרה מהחכם רבי מרדכי בובר עליו השלום. מעשה שהיה מספר אותו רבי לייב סרס. לייב סרס היה רבי לייב, הבן של שרה, ככה קראו לו. היה אחד מהצדיקים הנסתרים, והבעל שם טוב טען שהוא היה נשמת האור החיים הקדוש. מספר על הבעל שם טוב סיפור שפעם אחת החסידים ישבו ביחד באיזה סעודה שלישית, דיברו ביניהם ומתקשו באיזה גמרא שמובא שמה שהמלאך גבריאל לימד את יוסף הצדיק 70 לשונות. אמרו, איך אפשר ללמוד בלילה אחד 70 שפות? הרי כל שפה מסתעפת לכל כך הרבה חלקים ומילים וידע, יש כל כך המון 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 ידע. ורק ללמוד שפה אחת זה כמה שנים, 70 שפות, זה אי אפשר לתאר את זה. זה לא, איך בן אדם יכול ללמוד בכמה שעות 70 שפות שונות. אז הם בחרו מי גש אל הבעל שם טוב לשאול אותו, בחרו בגיס של הבעל שם טוב, רבי גרשון מקיטוב. הבעל שם טוב הגיע ורבי גרשון הוא שואל אותו, אומר לו, שמע, שאלנו פה החברים,
איך בן אדם יכול ללמוד 70 שפות בלילה אחד. הפעל שם זה אמר, שאלה יפה. והתחיל להגיד דבר תורה, אבל הדבר תורה הזה לא היה קשור בכלל לשאלה. ממש לא קשור בעליל. והוא מדבר ומדבר ומדבר, והחסידים ככה מעקמים את הגבות שלהם. סליחה. החסידים מעקמים את הגבות שלהם, ומנסים להבין, ממש מתאמצים, יוצא להם זהה מהמצח, מה הוא מתכוון. אין שום קשר בין מה שהוא אומר לבין השאלה ששאלנו. והוא ממשיך וממשיך וממשיך, ואף אחד מהם לא יודע על מה מדובר. רק אחרי כמה וכמה דקות ארוכות שהוא מדבר, פתאום נפתח שם איזה אור אחר, ורואים את רבי יעקב יוסף מפולנוע עובר איזה משהו, אחד מהתלמידים הגדולים של הבעל שם טוב, קראו לו רבי יעקב יוסף מפולנוע, והוא דופק על השולחן 3 פעמים ואומר, יוונית. ורואים אותו שהוא מתלהב מעצמו, אומר, זה היה יוונית עכשיו. ואז ממשיך הבעל שם טוב לדבר ואומר, שורש הטורקית. וממשיך לדבר ואומר, ככה מתחיל לעבור עוד ועוד שפות, עוד ועוד שפות, והם לא מבינים מה מדובר. לקח להם כמה דקות להבין שבעצם בדברי התורה שהבעל שם טוב אמר, בעצם התחבאו כל השורש של כל השפות, כל השורשים של כל השפות, כל ההנחיות של כל השפות. כל פעם שהוא אמר איזה דיבור תורה מסוים, הוא הביא שם את השורש לאותה שפה. עד שהוא סיים את כל הדבר תורה שלו, רבי יעקב יוסף זכה לגלות את השורש של כל ה-70 שפות. עד כאן המעשה מהמעשיות המוזרים שאני מספר, שקשה להבין מה הנקודה שלהם בסוף. אבל אחד מהנקודות שנגעו לי בלב מהדבר הזה, שזה מאוד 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 מבהיל לנסות לתרגם את האישיות שלך בעולם העשייה. אתה מסתכל על האישיות שלך ואתה אומר, איך אני אתרגם את זה לעולם העשייה? יש כל כך הרבה מה לגלות. אבל בעצם זה גם יותר פשוט מזה. בעצם אני צריך להבין את השורש של הדבר, אני צריך להבין את הנקודה שלי, את הנקודה של האישיות שלי, ככל שאני יותר אבין אותה, היא תנחה אותי איך להתנהג, איך להיות יותר אני. אני בעצם, העבודה שלי זה לגלות בכל מיני מפגשים, איפה אני עדיין עבד עברי. והמקומות האלה שאני מגלה איפה אני עבד עברי, יש לי בקשה לשמוע את הקול של הגלגל הזה. הגלגל הזה שחבוי בתוכו הדיבור הפנימי שנקרא אנוכי השם אלוקיך. יש לנו תפילה גדולה שהגלגל הזה הוא יסוד הגלגולים, הוא ירפא לנו את המסע של החיים. את כל המקומות, את כל החלקים בנפש שהם עדיין עבדים, שהם עדיין בעבדות. חלקים שהם בעבדות הם חלקים מורידים, חלקים מעייפים, ואני מבקש כל כמה זמן לרפא עוד חלק כזה, שיהיה מחובר למקור ויהיה לו את השמחה שראויה לו. גלגל המתגלגל ממטה למעלה, מרכבות סתומות הולכות ומתגלגלות, כל נעימות הולך ויורד, הולך ומסתובב בעולם, כל שופר נמשך בעומקי המדרגות, מסובב הגלגל סביב, כל נה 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 נה
na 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 גלגל המתגלגל ממטה למעלה מרכבות סתומות הולכות ומתגלגלות כל נעימות עולה ויורד הולך ומשוטט בעולם שופר נמשך בעומקי המדרגות מסובב הגלגל סביב כל נה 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 na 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 kol galgal amit galgal מטה למעלה מרכבות סתומות הולכות ומתגלגלות כל נעימות עולה ויורד הולך ומשוטט בעולם כל שופר נמשך בעומקי המדרגות מסובב הגלגל סביב כל נה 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 זהו כל גלגל
חיי. זהו כל, זהו כל גלגל. נא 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 Shh.